הפעם במדע בבית. יוגורט עם חיידקים טובים. אנחנו נמצאים היום במטבח המולקולרי של גן המדע, ונמצאת איתי העוזרת הנאמנה שלי, שקד. היי, שקד. היי. את יודעת, שקד, שהתחלנו את השנה הזאת, אני החלטתי שאצלי בבית יזהמו פחות. מה יש אצלכם הכי הרבה במקרר? מוצרי חלב. את יודעת בתוך מה הם נמצאים? בתוך אריזות. נכון, שעשויות מי? פלסטיק. ואת יודעת שאפשר להכין לפחות חלק מהמוצרי חלב האלה לבד, למשל יוגורטים? באמת? כן, כל מה שצריך זה חלב וחיידקים. חיידקים? כן, למרות שבדרך כלל אנחנו חושבים על חיידקים ועל מחלות, נכון? חיידקים ככה רעים. אז כן. יש לא מעט חיידקים טובים שאיתם אפשר לעשות כל מיני דברים. למשל, יוגורטים. שנתחיל? כן. מה שצריך זה? צנצנות. סיר בינוני. חלב. מדחום מטבח. יוגורט. כף מדידה, תוספות לבחירתכם. וצידנית. תמזגי לנו את ליטר החלב לתוך הסיר. נחמם אותו היטב עד שהוא יגיע בערך ל-90 מעלות. חימום מנטרל חיידקים לא רצויים שנמצאים בחלב. אנחנו נערבב ונערבב עד שנגיע ל-90 מעלות בערך, אמרנו. אם אין לכם מדחום, אתם יכולים להסתכל על החלב ולהפסיק לחמם שנוצרות בועות קטנות כך מסביב. כן. אז אנחנו נוריד אותו וניתן לו להתקרר. ובינתיים, עד שהוא מתקרד, יודעת מה אנחנו נעשה? מה? נכין את הצנצנות שלנו. אז אנחנו גם נשטוף אותם וננקה אותם היטב, אבל אנחנו גם נעקר אותם. יודעת מה זה לעקר? לא. אז לעקר זה תהליך שבו אנחנו בעצם הורגים חיידקים. אנחנו אמרנו שביוגורט שלנו יש חיידקים טובים, אבל אנחנו צריכים להרוג חיידקים אחרים, חיידקים שלא קשורים ליוגורט. בשביל לעשות את זה, אנחנו נשפוך לכל צנצנת מים חמים, מים רותחים, ממש ממש ככה, מים שהרתחנו, וניתן לה לעמוד כמה דקות עם המים הרותחים, והמים האלה בעצם יהרגו את החיידקים שאנחנו לא רוצים. בואי נבדוק שהחלב שלנו מתקרר, בואי נראה שהוא הגיע מתחת ל-55. כן. מעולה. את יודעת למה מתחת ל-55? לא, למה? אם חיידקי יוגורט יחשפו לחום שהוא גבוה מ-55 מעלות, גם הם ימותו, כמו החיידקים הלא רצויים שהרגנו כשהכרנו את הצנצנות. עכשיו אנחנו נשפוך מאוד בזהירות את החלב לתוך הצנצנות. שימי את המשפך. כמעט, כמעט עד הסוף. אם אין לכם מתחום, אתם תדעו שהחלב הגיע ל-55 מעלות, כשהוא יהיה נעים למגע, קצת כמו אמבטיה חמימה. עכשיו, תוסיפי לנו כף של יוגורט. למה יוגורט? מאיפה יגיעו החיידקים של היוגורט? פשוט לוקחים יוגורט, כי בתוך היוגורט יש חיידקים של יוגורט. מה עושים עכשיו? עכשיו נביא צידנית, ונשים את הצנצנות שלנו בתוך הצידנית, שבה כבר שמנו מראש מים חמימים, כי חיידקים לא כך אוהבים שקר להם. ונסגור את הצידנית לשלוש שעות בערך. אחרי שלוש שעות נפתח את היוגורט ונבדוק. אם כבר יש לו ככה מרקם של יוגורט, אפשר להכניס אותו ללילה במקרר. אם הוא עדיין נוזלי, אפשר לתת לה עוד כמה שעות בצידנית להתחמם. אז אחרי לילה במקרר, היוגורט שלנו מוכן, ואפשר ככה להכין לנו מנת יוגורט טעימה. שקד, איזה תוספות את אוהבת להוסיף הכי הכי ליוגורט שלך? גומי ושוקולדים. שקד שלנו מאוד אוהבת דברים עם סוכר, והיא לא היחידה. גם החיידקים אוהבים מתוק, הם אוהבים סוכר. בחלב יש סוכר בשם לקטוז. יש המון אנשים שרגישים לחלב בדיוק בגלל הלקטוז הזה. את אותו סוכר, החיידקים דווקא מאוד אוהבים. הם זוללים אותו ופולטים חומצה לקטית, שהיא חומצת החלב. חומצת החלב גורמת לחלב להיות צמיח יותר וחמצמץ יותר, שזה הגיוני, כי חומצה חמוצה. לתהליך הזה קוראים תסיסה. לפני שאנחנו נתחיל ונטעם, חידה אליכם שם בבית. איזה עוד מאכלים מכינים עם חיידקים? ואל תזכחו לעשות לנו ולחיידקים לייק. בתיאבון. בתיאבון. בתיאבון גם לכם.